ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו בעזרת השם נבוא ונלמד איתכם מוסר אמיתי. מה זאת אומרת מוסר? עד כמה האדם יכול להגיע לשפל המדרגה? עד כמה האדם ללא התבוננות נאותה בחיים שלו יכול להגיע לשפל של השפל? אם באתם, שמעתם, ראיתם, קיבלתם הודעה, לא משנה מה. קיבלתם הודעה שאחד מגדולי העבריינים בעולם הפשע נרצח. לא מכיר אותו, אין לי שום מכירות איתו, לא יודע מה הוא, אומרים שהוא עבריין, לא הכרתי אותו, לא נפגשתי איתו, לא משנה. אבל בעולם העולם התחתון הם מהר מאוד מעבירים אנשים לעולם העליון, המתחרים שלהם וכו' וכו', ולא מצאו זמן אחר מאשר לעשות את זה ערב יום כיפור. ובאמת, בוא נשאל, הרי 91% אפילו בסקרים, אפילו 96-98% אנשים מאמינים וצמים ביום כיפור. תלוי באיזה אזורים, באיזה ערים, יש ערים יותר, יש ערים פחות. הרבה אנשים אפילו מעולם התחתון הם צמים בכיפור, מאמינים וכו' וכו'. אז למה לבוא ולעשות מעשה רצח בערב יום כיפור? לא שבשער השנה זה בסדר, אבל למה לא היה את המדד הזה? עכשיו זה לא הזמן. ובכן ידידיי ואהוביי, אני אספר לכם סיפור מה קרה כאן לפני בערך כ-100 שנה. בשעה שהיה כאן השלטון המנדטורי, השלטון הבריטי, היה כאן אחד מגדולי הצדיקים, אחד מגדולי חסידים, היה חמיב של הרב אלישיב, הרב אריה לוין. והוא, הרב אריה לוין, זכר צדיק וקדוש לברכה, נקרא רבם של האסירים, כי הוא היה בא ונכנס ומבקר את האסירים. ויום אחד באו וקראו לו, אמרו לו שיש איזה אחד שרצח את חבר שלו בערב יום כיפור. ואם הרב רוצה לבקר אותו, אומר רבי אריה לוין, נכנסתי, אמרתי, הוא גם יהודי, שם הם היו מוצאים להורג. כל אלו שהיו באים והורגים, אז הם מענישים אותם, מוצאים אותם להורג בתליה. אז אומר רבי יאיר לוין, ניגשתי ונכנסתי, ראיתי בן אדם נורמלי לחלוטין. לא בן אדם רוצח שנראה לכם עם קרניים ושיניים ככה בחוץ, מפחידים וציפורניים שחורות, לא. אדם נורמלי, רגיל לחלוטין. דיברתי איתו, התעניינתי אם הוא צריך עזרה לעזור למשפחה שלו, לאשתו, שעוד מעט תהיה אלמנה, ילדים שלו שעוד מעט יהיו יתומים. אמרתי לו, רק תגיד לי שאלה אחת. הרי אתה מאמין. אתה מאמין בתורה. אמנם לא הכי שומר תורה ומצוות, אבל אתה מאמין. אתה יודע מה זה יום כיפור. איך הצלחת להתגבר על כל האמונה שלך? בוא נקרא לזה ככה. להתגבר על כל האמונה שלך בשביל לרצוח את חבר שלך. הרי יש לך אמונה, יש לך חסמים, יש לך כיפור, אתה יודע מה קורה מחר. אתה צריך להתגבר על זה, אתה צריך להתאמץ, להתעלם. אמר לו, הרב, מה אתה שואל? הוא יצבן אותי. זהו. בשעה שמישהו יצבן אותי, איך אומרים חז"ל? כל אדם שכועס, אפילו הקדוש ברוך הוא לא נחשב בפניו. כל העולם כולו, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. הוא עצבן אותי, אני צריך לחסל אותו, הוא המתחרה שלי, הקינה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. זה בעצם כל העניינים הללו של עולם הפשע. למה יש חיסולים? הוא מאיים, הוא לקח לי את הזירה, הוא לקח לי את הבקבוקים, הוא לקח לי את החניות, הוא לקח לי מקומות, לקח לי עניינים, רוצים להראות כל דאלים גבר, רוצים להראות מי יותר חזק, רוצים להראות מי זה שבעצם יבוא ויראה את העוצמות שלו. אז זה הקינה, התאווה והכבוד. ולכן, לא משנה, ערב כיפור, לא ערב כיפור, עכשיו יש הזדמנות לרצוח רוצחים. זה כואב הלב, ידידיי ואהוביי. כמה בן אדם יכול להגיע לשפל המדרגה, לבוא ולעשות חיסולים של יהודים אחד עם השני, אבל פי ששם זה בכלל בעיה קשה, הבא להורגך, השכם להורגו, כל אחד הוא נמצא בסיטואציה כזאת, שאם הוא לא יהרוג, יהרג, אבל אי גופה, איך הגעת למצב הזה? צערנו, החיים של הפשע ודאי לא משתלמים, או שמתים מוקדם, או שמבלים את החיים בבית הסוהר. אז גם אם זה נראה לכם בשכונה שיש לכם מישהו שהוא עבדאי ונראה כאילו הוא עושה כסף,
אבל חיים בפחד, איך אומר שלמה המלך, טוב פת חרבה ושלווה בא מבית מלא זבחי ריב. אז בשביל מה? בשביל מה? אבל כל זה רעיון כהקדמה לנו לפני כיפור. יש עוד אחד שרוצה לחסל אותנו בכל רגע נתון, גם בערב כיפור, ואפילו ביום כיפור. קוראים לו היצר הרע. האדמור מקוצק, זכר צדיק וקדוש ברוך הוא, אחד מגדולי האדמורים לפני כ-200 שנה, היה אומר שאם האדם לא מצליח לדמיין את היצר הרע, את השטן, כמו מחבל, אז היה קוזקים, הם היו המחבלים. שעם גרזן שלוף שרוצה להוריד לבן אדם את הראש, סימן שהוא כבר הוריד לו את הראש. אם אדם לא מצליח לדמיין מה זה היצר הרע, ובעצם הוא היצר הרע, הוא השטן, הוא מלאך המוות. ככה הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא בתפילת ז' עמוד א'. זאת אומרת, הוא זה שבסוף רוצה את הנשמה. הוא רוצה את הראש שלך, רוצה את החיים שלך, רוצה לקחת ממך כל שפע רוחני. רוצה לקחת ממך כל שפע רוחני. וכשבאים ועומדים באתגרים, לא נותנים לו רשות לבוא ולשלוט. אבל אם אתה חלילה נכשל, אתה נותן לו כוח, שאת הכוח הזה הוא יונק ממך וחוזר חלילה ולוקח לך את השפע שלך וכו' וכו', ובמילא יש לו יותר כוח, ובמילא הוא מחטיא אותך וכן הלאה וכן הלאה. זה ידידיי ואהובי הנקודה הזאת. אנחנו נמצאים לפני כיפור, צריכים לדעת, אנחנו הולכים להתחרט, רוצים לעשות ברוגז עם היצר הרע, לא רוצים יותר יצר הרע. אז בוא נבין בעצם מי זה היצר הרע, מי זה המלאך המוות השפל שאנחנו לפעמים נכשלים ושומעים בו. לכן כשכולנו מחר נהיה בצום, בואו נקבל על עצמנו את ההתבוננות. לא סתם לצום, זה לא איזה דיאטה, זה לא איזה משהו של בית אבות שהולכים עם נעלי בית ומחכים מתי יבוא האוכל, אלא צום של התעוררות. צום של התעוררות שאתה מבין, ריבונו של עולם, בצום הזה אני צריך לחשוב. לא שקוע בכל מיני שיחים על האש ופרגיות וחציל מתוגן וחציל עם פירורים, חומוס, טחינה, צ'יפ, סלט. לא. עושה עצירה, עושה מחשבה, יושב בבית כנסת וגם מוריד דמעות ומתחרט. כי אם אתה לא תתחרט ואתה לא תבין מה יצר היצר יכול להביא אותך למצב של הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם, או שאתה תצא מן העולם, או שיוציאו אותך מן העולם, או שאתה תוציא אחרים. הבנתם ילידיי ואהוביי? למי שיש שאלות, בבקשה. אפשר לשאול שאלות גם לגבי הצום מחר. ממי צריך לבקש סליחה? מכל בן אדם שאתה בדרך כלל בקשר איתו תמידי במשך כל השנה, שבוודאי נכשלת. בעל מאשתו, אישה מבעלה, מההורים, הילדים מההורים, וכן הלאה והלאה. אם טסתי לחול וקניתי משהו מתחת לגיל 13, האם הבעיה להשתמש בו? גנבת או קנית? כן, לגבי הצום מחר לנשים בהיריון, גם נשים בהיריון חייבות לבוא ולצום. אם חלילה בצום עצמו הן מרגישות, אם במיוחד אם הן בחודשים מתקדמים, חודש שביעי, שמיני, אפילו קצת לפני, מרגישים צירים, מרגישים סחרחורת וכאילו עומדים לפני התעלפות ועיגולים שחורים, שיבואו ויכינו לפני כן 30 סיסי של מים שישתו כל 9 דקות. עוד דברים שאסורים בצום זה אכילה, שתייה, רחיצה, להתרחץ, שיחה, כל מיני שמנים וכו' וכו', ונעילת הסנדל, לבוא ולא ללבוש, לא לנעול נעלי אור, ותשמיש המיטה, שזה קשר עם האישה. לגבי נטילת ידיים בבוקר, לגבי נטילת ידיים בבוקר של יום כיפור, נוטלים עד קשרי האצבעות. מנערים ו...
מנגבים את העיניים. למי שיש עוד שאלות, בבקשה. למה לצום בכיפור? ובכן, יום ציפור, יום כיפור הוא יום מחילה וסליחה וכפרה. ולכן, כל אחד, בשעה שהוא מבין את ההתבוננות הזאת, ההתבוננות הזאת בעצם היא צריכה לבוא ולתת לנו מחשבה, מחשבה, מה אנחנו עושים ביום הזה. כמו שאמרנו, זה לא איזה יום שיאללה, מתי כבר מגיע הלילה, מתי מגיע הקורסונים, מתי מגיע הרוגלחים. חגורה מאור מותר ללבוש בצום, ביום כיפורים. לילה טוב ידידיי ואהוביי לכל מי שיש עוד שאלות, שהשם יברך אתכם, אתם יכולים לבוא ולשלוח בפרטי, בעזרת השם נשתדל לענות בשורות טובות וכל טוב. בוקר טוב, מתחילים להוציא את כל המשטחים. מתחילים להוציא אותם החוצה, הנה כל המשטחים יושבים בפנים בתוך המחסן. נקים עכשיו ליציאה. מתחילים לעלות 6 בבוקר, מתחילים לצאת. עושים מפה היום 3 מסעיות. הנה המסעית עמוסה, מוכנה, מלא מלא משטחים, נחשים, סחורה א' א'. כל הסחורה יבוא חול. חצילים, קישואים. והנה אנחנו פה עכשיו ברחוב יואל בבני ברק. כאן יש פה רק 15 משפחות. שפע, שפע. ברוך השם, שיהיה לכולם לחג. והנה הגיע הבשר. איזה כפור. תוך עננה. אחד זה לא 3 קילו.